זו שכיבת צניחה בעמידת ידיים, וגם אתם יכולים לעשות אותה. מן הסתם שבשביל לעשות את זה תצטרכו לעמוד לפחות חצי דקה על הידיים ולהצליח לפחות 10 חזרות של שכיבות צניחה בפייפ. אבל אל דאגה, כי יש לי סרטונים בעמוד שמסבירים בדיוק איך לעשות את זה. את העבודה על האינסטנט פוש-אפ נחלק לשני חלקים: פיתוח הכוח הנדרש לביצוע התרגיל ופיתוח הסקיל הנדרש לביצוע התרגיל. כדי לפתח את הכוח הנדרש בכתפיים ובזרועות, נבצע האנדסטנד פוש-אפ עם הבטן לקיר. את ההאנדסטנד פוש-אפ נתחיל תמיד עם הישענות של הכתפיים לפנים. נרד לשכיבת צמיחה ונדחוף את עצמנו חזרה למעלה. לכל אורך התנועה נרצה לשמור על החזקה של הגוף בהולו בדי, שכמות רחוקות אחת מהשנייה ומרפקים בדיוק מעל שורש כף היד. אם זה קשה לכם בהתחלה, ניתן לקצר מעט את טווח התנועה. תתחילו ב5 סטים של חזרה אחת ותנסו לבנות בהדרגה ל5 סטים של 5 חזרות. וכדי לפתח את הסקיל הנדרש, נבצע הנדסטנד פוש-אפ אקצנטרי. גם כאן נתחיל עם ההישענות של הכתפיים לפנים וננסה לבצע את הירידה כמה שיותר לאט ובשליטה. תתחילו ב3 שניות ותנסו לבנות בהדרגה ל10 שניות של ירידה איטית. וברגע שיש לכם 10 שניות של ירידה ו5 כפול 5 חזרות עם הקיר, אתם אשכרה תוכלו לעלות לעמידת ידיים ולבצע שכיבת צמיחה. אם בא לכם עוד מלא תוכן כזה, תנו לחיצה קטנה שם למטה ונתראה בסרטונים הבאים.